ברוך הוא, ריבונו של עולם, רוצים להגיע בתורה יומם ולילה, אבל אין לנו פנאי. אמר להם הקדוש ברוך הוא, קיים ותפילין ומעלה אני אליכם, כאילו אתם נגיעים בתורה יומם ולילה. ולכאורה צריך להבין, מהו עניין מצווה התפילין, שעל ידי זה ייפטרו מלימוד התורה ומעניינם זה לזה. אך העניין הוא, דהי נתיב, מגדי ורב ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל, איתה במדרש על זה. יש מישהו מצווה לאחרים לעשות, והוא אינו עושה. אבל הקדוש ברוך הוא, מה שהוא עושה אומר לישראל לעשות, שנאמר, מגדי ורב ליעקב חוקיו ומשפטיו. ופירוש, מה שהוא עושה. מי הוא הגורם שיעשה הקדוש ברוך הוא את המצוות? על ידי שישראל עושים המצוות, על ידי זה גורמים שיעשה הקדוש ברוך הוא את מידות אלו, ונמצא, על ידי שישראל מניחים תפילין, על ידי זה גורמים לקדוש ברוך הוא מניח תפילין. ואינה אמור אז על תפילין דמרי המכת שיפהו. ומי כמך ישראל גוי אחד בארץ. ונמצא כי על ידי שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, על ידי זה מגדלים ישראל. והוא עניין די נקשיבה שקיפה ממון קודשכם אל השמיים וערת רמר ישראל. כי נקשיב רמל קוגם אבא יחולה, שהוא מרומם חולה ומצד עצמותו, אם חטאת מה תיפול בו וראו בשריך מה תעשה לו, אם צדקת מה תיתן לו אומם יד חייקה, וכל עולמות עליונים ותחתונים, אולי כמה כלא ממש חשיבה, ודוח צריף כי נסגר שמו לבדו, הקודו וזיהו ועל הערתו על הראש המים. וזהו, כצליק הקדוש ברוך הוא לילה רצה לומר כשניסתה לקח חיות, מהרה למעלה מעלה לבחינת עצמותו, ואז היו עולמות, אינם תושבים מגום והנהגת העולמות, ובבחינת שינה כביכול, כי אדם השן שניסתה לשכלו, מכיר לי שהוא אגום לקרוב שחשו, ולא נשאר כי אם כוח הדימון שהוא רשימו. ולכן ג'יב איקס כשנה ויהיה, ג'יב אורה למדתי שנה ויהיה, שיהיה אילו אורן סוף ברוך הוא בחוכמה בחסד בבחינת עצמותו, ומהותו יתברך בכבודו ועצמו, ויהיה פניו פנימיות רצונו כולה, והיינו על ידי המשכת התורה והמצוות. וזהו הבית משמיים מורה, והשקיפה ממון קודשך מן השמיים, שמיים, שהוא בחינת התורה שנמשלה למים, שנאמר, אוי כל צמד לכולי מים חולה, שזה כעל בחינת התורה חולה, ואז היובר את המרי ישראל, כי על ידי בחינת זו, נהיה אנחנו, עם בני ישראל, איתכם לפניו לדבר השור, שכל עיקר השגה והגילו על ידי התורה, והתורה יצאים מגד. וזהו, שאמר כתוב, נפתחו השמיים הערי מרות הלוקיים, בחינת הספקלרי המהירה, שעל ידי בחינת שמיים מתחלף ענף כביכול, כאילו, על דרך מה שרואה במער המהירה, שהיא מקריזוכית, שעל ידי המראה נראה דבר שרואים בה, לדבר גדול יותר ומשובר יותר ממה שרואים אותו, קרבלי מראה, ככה ידעה ואת המשקה בבחינת התורה. שם נראים לפניו ידבר ישראל, שהם מקויים עם התורה בבחינת שבע חוקים. זהו, מי כמך ישראל יגיעו חיי בארץ, פירוש, שהם ממשיכים בחינת אחד בארץ, יעד שהוא מתגלה בחינת אבוי אחד שיש אורי הארץ התחתון, היית במסילים. איי, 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 יא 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 Ça se dâche, mon Dieu. Oui, amen. Chem Mizracha, Chem Nitzri. Chem Nitzri. En présence de Rabbi Yosef Sraï, du Rabbi Melech HaMashiach, est-ce qu'on pouvait rêver de ça? Il y a plein de choses, c'est ça.
Passe-le là-bas. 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 Là